איך הם מועברים לנציג השירות? יאללה. סלקום מכירות, שלום, מדברת זוהר. שלום זוהר, מדבר אורן. שלום. רציתי לשאול, נמצא בגולן טלקום, אוקיי. והייתי אצלכם בעבר בסלקום, והיה לי קליטה טובה, הייתי נוסע עם האוטו, עובר ממקום למקום, לא היה לי בעיות. ובגולן טלקום, לא יודע, כל הזמן היה מתנתק לי הקו תוך כדי נסיעה וזה. השאלה אם זה אצלכם עדיין נשאר קווים ככה יציבים. קווים אצלנו, יש לנו את התשתיות החדשות, אין סיבה שיהיה את התקלות האלה. מה זה תשתיות חדשות? הכנסתם תשתית? לא הבנתי? לא הבנתי. תשתיות של הקליטה. התשתיות שהיו לכם. לא, גולן טלקום הם על תשתיות הישנות של סלקום. אוקיי. לנו כבר יש את החדשות, תומכים בדור 4 הכל. הבנתי. תגידי, אבל באופן כללי, כאילו, האנטנות של גולן זה לא בעצם האנטנות של סלקום? כלומר, האנטנות שלא היה להם זה קליטה. זה הישנות, לא החדשות. אבל אז כשהייתי אצל הישנות אצל סלקום לא היה להם בעיה. זה לא הייתה על הישנות, זה הייתה על החדשות.